היי, הטריק הבא נועד להראות איך לוקחים אודיו והופכים אותו למידי ומשתעשעים איתו. יש לזה המון שימושים והרבה דברים מגניבים שאפשר לעשות עם זה. לצורך ההדגמה, שמתי פה קליפ של תיבה, לופ טופים, סטנדרטי לחלוטין, ואני הולך לפרק אותו לגורמים כדי שנוכל להרכיב טופים חדשים. אני אעשה slice to new midi track. עכשיו יש לי מספר אופציות איך אני רוצה לחתוך אותו. לפי warp markers, שזה המשולשים הצהובים, transient, שזה המשולשים האפורים, bar, שזה לפי תיבה, חצי, רבע, ערכים מוזיקליים שונים. אני אבחר transient כדי שאנחנו בעצם נוכל להפריד את הטופים אחד מהשני, והוא כבר יודיע לי שבגלל שיש לי 4 ביטים הוא יחתוך אותי ל-11 חתיכות. יש פריסטים שונים למה יקרה לסאונד, אני אשאיר את זה בבסיסי. אחרי שעשיתי את זה, בעצם נפתח לי דראם רק. הדראם רק הזה מכיל את ה-11 חתיכות של הטופים השונים שחתכנו. כל חתיכה היא בעצם סימפלר שמכיל בתוכו את החתיכה. אני מציע להקדיש רגע לשנות את השמות ולסדר את הסמפלים. לדוגמה כאן, אפשר לשמוע שהבייס דראם והקראש מסתיימים מוקדם מדי. אם אני אתן לו את כל הקראש עד הסוף, זה יהיה מוצלח יותר. גם פה לדוגמה, יש קפיצה קטנה בסוף, ואנחנו פשוט נזיז את זה. הבייס דראם שלנו יהיה נקי. אחרי ששינינו את השמות, בעצם אנחנו יכולים להשתמש בכל הדגימות ליצירת דברים חדשים, ממש לפי איך שבא לנו. נגיד... אני אעריך את הסנר שלא יהיה כל כך קצר. נוסיף פה איזה וריאציה. ובגדול, עכשיו אפשר להשתעשע. את אותו תהליך אפשר לעשות על כל דבר, ואני אדגים את זה עוד פעם עם שיר שלם. יש לי פה שיר שהכנתי מראש, אני אשים אותו, בוא נקשיב לו רגע. אני מאוד הייתי רוצה לסמפל את ההתחלה, ובשביל זה אנחנו ניצור, אני אעתיק את זה פעם אחת, נקרא לזה לופ. ועכשיו אני אגדיר שזאת ההתחלה, נסמן 4 תיבות, נשים את זה בלופ, נראה שזה נשמע כמו שרצינו. כשאני מרוצה, אני לא צריך את כל השאר, אני אעשה קרופ. ועוד פעם, אותו תהליך, slice to new midi track, אותו פריסט, אותו דבר. במקרה של שיר שלם, אני לא כל כך ממליץ לשנות את השמות, אין לי ממש צורך, אלא פשוט לחפש את מה שנשמע לי מגניב, ולעבוד איתו מחדש. לדוגמה, אפשר לעשות משהו כזה. אני בא לי לעשות לזה קצת וריאציה, אני אהפוך את זה ללופ של 4 תיבות, אני אכפיל את זה, עכשיו אני רוצה שהחתיכה מספר 25 תשתנה. אני הולך פה למעטפת ובוחר את חתיכה מספר 25, ומה שאני שולט פה בעצם, כל הפרמטרים האלה הם פרמטרים של הסימפלר. אני לוקח את הטרנספוז, ואני רוצה שכל פעם שיתחיל הלופ מחדש, החתיכה פה תשתנה בגובה. כמו שאתם רואים, אני לא עושה את זה הכי מדויק, כי זה לא כל כך משנה. אני רוצה שהטרנספוז יתרחש לפני החתיכה הזאת. כל שאר החתיכות הן לא רלוונטיות עבורי. בואו נשמע מה יצא.
זהו בגדול, מפה הדרך לעשות אין סוף דברים יצירתיים מאוד מאוד קלה, תהנו.